השם, אז היום אנחנו מתכנסים פה עם שי טיבי, הדי-ג'יי המאסטרו. איזה מאסטרו, איזה מאסטרו. שבזמנו היה כוכב במוזיקה פלוס. כן? תקופה במוזיקה פלוס. או. היה שנים יפות, וגם לפני מוזיקה פלוס, כן. אבל כן, מוזיקה פלוס הייתה... רוב שנות הקריירה שלי היו מוזיקה פלוס בעולם החתונות. חוויתי שם המון, למדתי משם המון, היה באמת כיף לעבוד שם, הייתה חברה טובה. זהו. והיום די-ג'יי בחול, כמובן. היום אני מפיק מוזיקה אלקטרונית ועובד המון בחול, וגם שותף משרד עורכי דין של המשפט האזרחי המסחרי, של שתי עולמות. זה הנתיב שבחרתי לעצמי. ואני מוצא את עצמי, חוזר לעולם החתונות מהדלת השנייה. יפה. אנחנו מתכנסים פה היום, ואמרנו שצריכים לבחון כמה דברים. זוג צעיר שניגש היום להפקה של החתונה, הוא צריך להיות ערני לכל מיני נושאים, שביניהם זה גם כל החוזים עם נותני שירות ואולמות וכאלה. והיום אני רוצה שנתעסק יותר בעניין של האולמות, אם יש כמובן בדי-ג'אים, גם אם אפשר להתעכב. אני יכול להגיד שלאורך כל הקריירה שלי כדי-ג'יי, וגם היום עם אוריינטה, וכל מה שאנחנו עושים, מעטים הזוגות שהתעמקו בהסכם שלנו. זאת אומרת, כאילו היה וייב טוב בפגישה, ואתה יודע, במיוחד אצל די-ג'אים, שהכל כזה באנרגיות טובות וזה, ואנשים חותמים על ההסכם, ובפועל הם לא תמיד מסתכלים על השורות הקטנות, שאצלנו, לדוגמה, היה עניין שנגיד ביטול אירוע בטווח מסוים, שאנחנו רשאים לא להחזיר את הכסף, או לא לגבות 50% מהזה. לא השתמשנו בזה. ברוב המקרים אנחנו החזרנו כספים, וזה מטעמים שלנו כבני אדם, ולא כי אנחנו לא מסתכלים על זה לפנים משורת הדין, זה בדיוק. אבל יכולנו להפעיל את זה, ואני מניח שיש הרבה כאלה שכן מפעילים וגובים סכומים. תראה, אני אגיד לך משהו. אני חושב שהיום מהכובע שאני נמצא בו, אני מסתכל על הדברים, אני לא כל כך מבין. זאת אומרת, זוג שהולך וקונה דירה, ולוקח משכנתה, אין חיה כזאת שהוא לא ילך לעורך דין. הוא לא יקבל ליווי משפטי, וינסה להבין אם הכל בסדר, אם החוזה בסדר, אם הדירה יש לה בעיות ברישום, הערת אזהרה, כל מה שצריך. נכון. יכול להיות שעצם העובדה שמדובר פה על אירוע משמח, ושאולי בקנה מידה יותר קטן מדירה, אבל מה שמצחיק זה שהוא לא כזה יותר קטן מדירה בהרבה. זאת אומרת, לפעמים, יש היום דירות, אתה יודע, פריפריה, צפון, דרום, שאתה גם יכול לקנות ב-800-900 אלף שקל, ויש אנשים שעושים אירועים במחירים יותר גבוהים מזה. נכון. בסדר? ויש גם סטנדרט של אירועים באזור המרכזz, בכל מיני מקומות, שהם יכולים להגיע גם באהלן אהלן, ל-300-400, זה לא יוצא דופן. חד משמעית. אוקיי? זאת אומרת שההשקעה הכספית פה היא גדולה מספיק, והיא לא כזה רחוקה מההשקעה של לדוגמה דירה, ששם זה טאבו, שלוקחים ייעוץ משפטי וליווי משפטי, שאנשים כאילו זה עובר להם ליד האוזן, ולא בהכרח מסתכלים וקוראים ומבינים, או אני לא אומר שכולם צריכים ללכת לעורך דין, אבל אני כן אומר שכולם צריכים לתת את התשומת לב הראויה להסכם התקשרות הזה, כי הם לא קונים פה עכשיו מבלי לזלזל דין פרוטה כדין 100, אבל הם לא קונים עכשיו קפה בסופרמרקט ב10 שקלים. מוצאים פה השקעה בדרך כלל של מאות אלפי שקלים, מעבר לכל הטררם של, אתה יודע, זה אירוע של פעם בחיים וכן הלאה וכן הלאה. אז זה ככה כספתח לעניין הזה של איך להתייחס לעניין הזה של התקשרות עם האולם או עם הספקים בתחום החתונה. כן. יש כמה נושאים שככה עברתי על כמה הסכמים, כמה חוזים של גני אירועים ולקוחות, וככה יכולים להיות לכם בתור, נקרא לזה טיפים קצת, באיך להתייחס אליהם. כן. בוא ניגע בנושא הראשון, שהוא בעצם, אני עושה את זה באמת רנדומלי מבחינת הסדר של הנושאים, זה שעת הסיום של האירוע. כן. אוקיי? בתור די-ג'יי, אני נתקלתי לא 1 ולא 10 ולא 50, אני קריירה של 15-16 שנות חתונות, בסיטואציות שמגיע, לא יודע, 1:30, 2:30 בלילה,
בהרחבה מלאה, נכון. טירוף. ובא אליי בשקט, באלגנטיות מאחורה, מנהל האירוע, ואומר לי, גבר, 5 דקות, שיר אחרון. אוקיי, עכשיו אני מכיר את זה גם. עכשיו, אין לך פה כאילו מה לשחק. נכון, הזוג שכר אותך כביכול, אבל אתה לא רוצה להסתכסך עכשיו עם האולם, שאתה עובד איתו על בסיס קבוע או פעם ב... זה באמת בחברות שעובדות בהסכמים מול אולמות. כן, אבל אתה יודע, יש גם מצבים שאתה די.ג'יי שאתה עושה 100 חתונות בשנה, או אתה יודע, מספרים כאלה גדולים, אתה מוצא את עצמך, בסוף נמצא שיש לך כמה גנים שאתה משחק בהם הרבה. נכון. תרצה או לא תרצה. זאת אומרת, דוגמה, אתה גר באזור השפלה, אז יש פה כמה גנים מסוימים שאתה תחזור אליהם כאילו בתדירות יותר גבוהה. לי היה את זה עם חצר נצר. כן, אז אתה לא תרצה. תמיד היינו אומרים, אחי, אני עובד עם הזוג, דבר עם הזוג, מה שאומר, אני סוגר. בדיוק. אתה יודע, בגלל הנעימות הזאת. בדיוק. אז הסיטואציה היא, בתור די.ג'יי אני אומר, היא לא נעימה, והיא הרבה פעמים, היו סיטואציות שזה הוביל ממש לאיזשהו פייט כזה בסוף האירוע, שהיה לא נעים כאילו לראות את זה אפילו מהצד, וסיטואציות של סוגרים את זה פתאום באיזה, מתוך הסטלה של השעה והאלכוהול והריקודים, ורוצים להמשיך, אז מוכנים לשלם כל סכום רק בשביל לסגור את הפינה. אז אני מציע שכשמגיעים לעבור על החוזה של החתונה, בנקודה הספציפית הזאת, לשים את הדגש. ומה זה אומר לשים את הדגש? זה אומר להבין מהי שעת הסיום של האירוע, ולהבין האם אנחנו באמת חושבים שאנחנו רוצים להעריך אותו, שזה מספיק לנו לחשוב מחוץ לקופסה. כן. לא עכשיו להגיד מה יהיה ואני אפתור את זה כשזה יגיע, כי יכול להיות שבזמן החוזה אפשר לתקן את זה, ואפשר לבקש אולי עוד הערכה, ואפשר אולי לבקש בזמן החוזה שיאריך בעוד חצי שעה עוד שעה, ויתנו לכם 50% הנחה, או כל דבר אחר שיוכל לפתור את זה, מבלי מה שנקרא להשאיר את ההתנגשות הזאת לזמן אמת. צריך גם להדגיש פה, יש בזה היגיון, זאת אומרת, זה שיש שעת סיום, זה לא איזה פן של האולם, או זה כל זמן שהאירוע נמשך, בעצם הגן צריך לשלם את השכר של העובדים, שעות נוספות, חשמל, אם יש למחרת אירוע גדול, צריך לעשות הקמות, צריך לפנות, לנקות, זאת אומרת, יש פה היגיון מוחלט. נכון. הרעיון הוא שלא להשאיר את זה אם יגיע, כשתגיע הבעיה, אלא פשוט להבין מראש, יש לנו עכשיו דוגמה, אירוע של, סתם אני אומר, קצין בגולני, ואנחנו יודעים שיש לנו 800 אנשים, ואנחנו רואים שבחוזה שעת הסיום היא 1:30, וזה יום חמישי, ואנחנו כבר מעריכים מראש שכנראה סיכוי גבוה לתקלה. נכון, נמשך יותר. כן, סיכוי גבוה לתקלה. אז לבוא מראש ולהסביר את הסיטואציה, ולנסות לקחת את זה למקום שמסכימים, אפילו לקבל את זה אולי באיזושהי עלות מופחתת, ולא להשאיר את זה לסוף. יפה. זה לגבי... שעת סיום. שעת סיום. נדבר על, לדוגמה, עוד דברים, כמו לדוגמה, התחייבות למספר אורחים. אנחנו יודעים שבעצם האירוע בדרך כלל משולם, בהתחשב על פר מנה. נכון. ככה אנחנו מחשבים את זה, פר מנה, כמובן שצריך להבין שלמנה באולמות מסוימים צריך להוסיף את העלויות הנוספות של הספקים, לפעמים זה כלול, לפעמים זה בחוץ, זה כל אחד איך שזה באמת עובד אצלו. נכון, אני לא אשתנה הרבה מאז זה עדיין עובד ככה. נכון. וכנראה שעוד 50 שנה זה גם יעבוד ככה. כן, זה אותו דבר. זהו, אז בעצם לגבי מספר אורחים, צריך בסוף, גם אנחנו לא חיים בתוך בועה, אנחנו חיים במדינת ישראל, ואנחנו כמובן מקווים רק לטוב, שיהיה טוב, שיהיה שלום, שהכל יהיה בסדר, אבל אם אנחנו לוקחים עכשיו פרספקטיבה של 5 שנים אחורה, אז אנחנו רואים מבצע חגורה שחורה, ואנחנו רואים מבצע זה, ואנחנו רואים קורונה, ואנחנו רואים עכשיו חרבות ברזל ב7 באוקטובר, זאת אומרת, לצערנו, שקט אין לנו כל כך, והדברים האלה מאוד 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 משפיעים, אוקיי? משפיעים על אולם אירועים מרמת של ביטול אירועים, כי פיקוד העורף לא מאשר, אוקיי? ועד רמת צמצום אירועים, או פשוט אנשים שלא רוצים ללכת לאירוע, כי מפחדים, כי הסיטואציה מלחיצה, כי יש טילים, כי יש 1,001 דברים. אז מה שאנחנו באמת יכולים לנסות ולכוון בנושא הזה, סליחה, זה שבהתחייבות למספר האורחים, לתת דגש בסעיף הזה, על עניין של כוח עליון, זאת אומרת ברמה של ככל ויש איזשהו אירוע ביטחוני משמעותי, סלש מגפה, סלש כל דבר אחר, שיתאפשר לזוג גמישות
במספר המינימום האורחים. זאת אומרת שאם לא, אם מספר האורחים הקבוע, סתם אני אומר, היה 100, שזה המינימום, וקרה אירוע משמעותי, אוקיי? שאנשים לא רוצים לבוא לאירוע, והגיעו בסוף רק 50, אז שהאולם לא יעמוד צמוד לחוזה לרמת ה-100. כן, למרות שמכסים את עצמם, אתה יודע, מכל העניין של כוח עליון וכאלה, אבל... כן, אני פשוט מחדד את זה, כי כוח עליון לפעמים הוא מתייחס לדברים שהם לא בהכרח קשורים למספר האורחים. הם קשורים לדוגמה לעניין של ביטול או דחייה. כן. אבל מספר האורחים זה איזשהו פרמטר פנימי. נכון. זה פרמטר פנימי, אז לפעמים יכולים להגיד לך, תשמע, היה כוח עליון, אבל לא צריך לדחות ולא צריך לבטל. אז כאילו, אז מי אמר שצריך להתחשב במספר האורחים? אם אפשר לקיים, אפשר לקיים. אוקיי? זה ואז העולם מבחינתו לא אכפת לו. בדיוק. ואז העולם לא אכפת, כי הוא אומר, אוקיי, אני כפוף ומקשיב להוראות של פיקוד העורף, או משרד הבריאות, או whatever, ובהתאם להוראות שלהם ניתן לקיים את האירוע. זאת אומרת, אין שום בעיה. אבל דה פקטו, נניח, סתם אני אומר, אנחנו נמצאים באולם באזור הדרום, אוקיי? לא יודע, באזור בית קמה, משהו כזה, ובאותו בוקר היה מתח אגרסיבי של טילים, או 3 שעות לפני היה מתח אגרסיבי של טילים, אוקיי? חלק מהאורחים לא רוצים לבוא, הם מפחדים. כן, עכשיו חלק מהאורחים אומרים, בוא'נה, לפני זה היה מלא טילים, היה בלגן, כאילו אני לא מרגיש עכשיו סייף ללכת לאירוע הזה, אבל פיקוד העורף לא אמר שום דבר, הוא אמר, שגרה ממשיכה להתקיים. אז מבחינת האולם, אין פה אישו, אוקיי? אבל מבחינת הזוגות, אם יגיעו להם עכשיו 50 והם יתחייבו למינימום של 200, מה היית ממליץ להם לעשות? אז אני ממליץ בנקודה הזאת של מספר האורחים, אפילו אם צריך לעשות תת סעיף, להרחיב את העניין של הכוח העליון. זאת אומרת, להרחיב, להגיד שעניין של כוח העליון, ככל ויש אירוע ביטחוני או זה, או שיכול להשפיע על האירוע בצורה הזאתי, שאני לא נותן פה גם איזשהו נקודה מסוימת שחייבים להגיע אליה. כן. אני פשוט אומר, צריך לנסות לרכך את העניין הזה בהסכמה. כן, כי סביר להניח שמצד האולם גם, לא, יש כאלה אולמות שוואלה, אני לא יכול להתחשב בזה, עם כל הכבוד. תראה, הרעיון שלנו פה, זה לא שאני באתי עכשיו, ואני בית המשפט העליון, ואני מה שאני... לא, ברור. הרעיון שלנו פה, זה לתת נקודות... לפתוח את העיניים לזוגות. בדיוק, לזוגות, שכשהם יראו סיטואציות כאלה, הם ינסו מראש להגדיל את המרווח תמרון שלהם. שהם כמה שפחות יהיה להם חשיפה לפגיעה. ברור שיש אנשים, ויש אולמות, ויש בעלים, שהם... יהיו אטומים או יהיו יותר קשים, אבל יהיו גם כאלה שיבינו, אוקיי? והבחירה שלי מי לסגור ואיך לסגור, בסוף הם של הלקוחות. נכון. אוקיי? אז אם זה היה משהו שהוא קריטי בעיניי, אני לא מדבר ספציפית על הסעיף הזה, אבל באופן כללי, אז יכול להיות שאני הייתי בוחר, אם היה לי 2 אולמות שהייתי מתלבט ביניהם, ואולם אחד הייתי מרגיש יותר גמיש ממני, באספקטים שאני רוצה. אז זה היה עוזר לי לבחור, לאן אני רוצה ללכת. אוקיי? אז לעניין המספר אורחים, כמו שאמרתי, לנסות להרחיב בנקודה הספציפית הזאת את העניין של אם יש מצב ביטחוני, בריאותי, משהו משמעותי, שתהיה התגמשות, שלדוגמה האולם יסכים להפחית את מספר המינימום ב-50%, זאת אומרת בדלטה. לדוגמה אם זה היה 100 ויגיעו 50, אז הוא יחייב אותו רק ל-75, נניח. כן. סתם, שאתה יודע, לא תצא כל תאוותך בידך, אבל שיהיה פה איזשהו משהו או חצי מחיר על המנה של מי שלא הגיע. נניח, אוקיי? אבל איזשהו פתרון שיגרום לצדדים להרגיש שיש פה איזושהי התחשבות, ולא, אתה יודע, שהלכנו לגמרי. יפה. זה בעצם, דיברנו על התחייבות למספר אורחים, זה העניין הזה. נושא שהוא... בוא נגיד, הוא לא ממש מרכזי, אבל אני מכיר אותו דווקא מהמשפחה, מההורים שלי, שהוא בריא, מכל מיני אנשים שהם קצת יותר מבוגרים, שמגיעים לאירוע ויש איזושהי מגמה שהאוכל או המנה העיקרית יוצאים בשעות מאוד מאוחרות. אוקיי? יוצאים בשעות מאוד מאוחרות, ולא תמיד הזוג מצליח להיות on top of it. זאת אומרת, הזוג נמצא בתוך הסרט של החתונה, ועם החברים, ועם המשפחה, וריקודים, וחי מטורף, והוא לא באמת שם לב בכלל מה, פתאום, אתה יודע, הוא מתחיל את האירוע ב6:30, פאק נהיה 3, הוא לא שם לב אפילו. ואני שומע את זה לעתים מאוד מאוד תכופות, שאנשים מגיעים לאירוע, וחוזרים הביתה ואומרים, לא אכלנו אפילו. כאילו, הם חוזרים מבואסים, שהמנה יצאה מאוחר, המנה העיקרית כאילו. תחשוב, אנשים בני, אתה יודע, עזוב חבר'ה צעירים יותר, שאתה יודע... 60 ומעלה. אני אומר אפילו, אנשים
בגילי ומעלה, זאת אומרת, אני בשנות ה-40 המוקדמות שלי, אז אני אומר, אנשים בגילי ומעלה, לא תמיד מסוגלים לאכול סטייק ב-12 בלילה או ב-11 בלילה. אוקיי? זה כאילו, לפעמים, אתה יודע, זה קשוח כבר. כן. אז אני לא מדבר איתך על חבר'ה ממש מבוגרים, סבים, סבתות וכן הלאה וכן הלאה. אז בנקודה הזאת, יש זוגות שאולי, מראש, זה גם חלק מהרצון שלהם, שהאירוע יידחק כמה שיותר מבחינת שעה, שם אני לא מתערב. אבל אם יש זוגות שחשוב להם שהקהל המבוגר יותר ייהנה, ויוכל כמו שצריך, ושמה שנקרא, כל הנקודה הזאת תהיה סגורה ואטומה היטב, אני הייתי ממליץ לבדוק אם יש, ואם לא, להכניס איזשהו סעיף שאומר שהמנה העיקרית באירוע הזה תצא לכל המאוחר בשעה X. בסדר? כן. עכשיו, ברור שאנחנו גם צריכים להתחשב במטבח. כן, למרות שהנטייה של האולמות, שאני חושב על זה, תמיד הם רוצים לקדם כמה שיותר מהר, לסיים עם המטבח. אז כאילו האינטרס שלהם ברוב המקרים, להוציא מנה כמה שיותר מוקדם. כן, כמו שדיברנו, אבל... אנחנו כדי-ג'יים היינו מחפשים את היותר מאוחר בשביל שימשך האירוע. נכון, תראה, אני לא נכנס לאינטרסים של האולם, יש כאלה שיגידו שזה האינטרס, יש כאלה שיגידו שהאינטרס הוא אחר, לא נכנס לזה. אני רק אומר שאם זה משהו שהוא חשוב, אז אני כן הייתי לציין את זה, שנניח בפרספקטיבה הגיונית, מנה עיקרית לא תצא אחרי שעה 10:30, 10:15, 10:30, שעה סבירה לחלוטין להוציא מנה עיקרית, אני לא חושב שכאילו... גם בכובע של די-ג'יי? תראה, ברור שבתור די-ג'יי אני הייתי רוצה שהאירוע, נקרא לזה, ייסחף כמה שיותר, אבל היום שאני מסתכל אחורה על הקריירה שלי בתור די-ג'יי, אני מבין שהדברים האלה, הם לא באמת היו הטריגר. נכון. זאת אומרת, אם האירוע הוא באמת היה טוב... נכון, כי גם היינו עושים גם אירועים של מזנונים, של בופה. והכל היה מסתיים כבר בשעה 10, ומשם אתה לוקח את האירוע, בדיוק. והיה נמשך לפעמים גם עד 3, נכון. ועד 4. חד משמעית. זה פשוט היה תלוי באירוע. אם האירוע היה כאילו באמת פייר, והיה את הקהל הנכון, והיה את הווייב הנכון, והכל היה אטום וסגור כמו שצריך, אז כאילו לא הייתה משמעות לסחיבה של עוד חצי שעה, או אתה יודע, או כל מיני דברים כאלה. דרך אגב, זה גם לפעמים יכול גם להיות לפגוע. זאת אומרת, לפעמים זה שהאירוע קצת נמרח, קצת נהיה מסטיקי, אז חלק מהאנשים כאילו מאבדים את הווייב וכאילו אומרים יאללה נחתוך מיצינו. נכון. אוקיי? זה יכול לשחק גם לכאן וגם לכאן, אז פקטור בעניין הזה, אני לא חושב שזה... כן, זה הרבה תלוי באופי של האירוע, בזוג, בקהל, בכל מיני פרמטרים. כן, לחלוטין. אז זהו, זה באמת לגבי אם יש חשיבות לעניין הזה מבחינת הזוג, זה משהו שכן הייתי שם, כי אני יוצא לי לשמוע על זה די הרבה, אז זה גם צף לי. כן. דיברנו מקודם על עניין של להכניס נותן שירות מטעם... קבלני משנה. לא רק קבלני משנה, אלא נגיד, היו במקומות מסוימים, אני לא יודע אם היום זה עדיין ככה, אבל נגיד רשימות מומלצים, ואז אם די-ג'יי שהוא לא ברשימה, או צלם, או כאלה, אז היו מערימים מכשולים. נכון. אז זה נקודה חשובה. שמה שנקרא, זכות הבחירה המלאה לבחור ספקים צריכה להיות של הזוג. הם, כמו שהם בוחרים את האולם, זכות הבחירה היא שלהם, אין סיבה ואין רציונל שהאולם יקבע להם איזה ספקים יעבדו באירוע שלהם. אלא אם הספק הוא בעייתי. זה מקרה קיצון, אני... מקרה קיצון. לא זוכר אם נתקלתי אפילו בדבר כזה ב-15 שנה שאני הייתי בתחום האירועים, יכול להיות שיש... לא יצא. אני נתקלתי אולי במקרה אחד או שתיים ששמעתי עליהם. לא יצא לי, באמת שלא יצא לי. זה היה יותר בתקופה שהברים היו ברים חיצוניים. כן. ואז היה יותר בלגן שהיו לוקחים כלים מהאולם, וזה אז היה, מאז באמת בא העניין הזה. היום ממה שאני יודע, הברים הם כמעט כולם של האולם, או ספק שעובד איתו קבוע, איטיינר או whatever. אנחנו מדברים פה בעיקר, בוא נגיד על צלמים, על די-ג'יים, על אולי תפאורה וכאלה, מעצבים, שזה יכול להיות גם משהו שמביאים בחוץ. מעצבים היום בעיקר לא נותנים, רוב המקומות. אוקיי, אז דבר כזה, זה יכול להיות על מפיקי אירועים, מישהו שכאילו בא ומנהל או מפיק אירוע מבחוץ, כל הדברים האלה. צריך לשים לב שאין איזושהי הגבלה, שלא אומרים לכם שהאולם הוא זה שיגבע או יגביל בצורה או דרך כלשהי, איזה ספקים או נותני שירות חיצוניים הזוג יביא, זולת, כמו שאמרת אולי בהתחלה, אם יש איזשהו משהו חריג, שהבן אדם הזה, לא יודע, עבד באולם ושרף להם את הציוד הגברה, אוקיי? או
לא יודע, בא בתור בר, שירותי בר ומזג אלכוהול מקולקל, וזה היה אירוע שהיה בכותרות. כן. זה דברים קיצוניים. נכון. אבל ברמת העיקרון אין סיבה שהספקים הם לא יהיו ספקים שאתם בוחרים. אז קודם כל לשים לב שאין את ההגבלה הזאת, אוקיי? ואם יש את ההגבלה הזאת, אז באמת, להעלות את זה. כשמדברים עליה לפני באמת, אז בוודאי. אז זה כבר נושא שפתוח לדיון. תראה, בעולם של היום אני חושב שהמון זוגות, לפני שהם סוגרים את העולם, הם סוגרים את הדי-ג'יי. אתה יודע, הם כאילו following די-ג'יי, במיוחד חבר'ה צעירים שחיים את הברים, את המועדונים, את הדברים האלה, הם כבר יודעים מראש מי הם רוצים שיהיה הדי-ג'יי שלהם. נכון. אוקיי? אז כאילו, אתה בא כבר מראש עם איזשהו מוצר לסגירת האולם, אתה לא רוצה להתקל בבעיה עם הדבר הזה. כן. אוקיי? ודבר שני, באותו נושא, זה לוודא שאין הגבלה, אני קורא לזה הגבלה נגדית. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאני זוכר שהיה סיטואציות כאלה בכמה גני אירועים, פעם, בעבר, אני לא יודע אם זה עוד יכול לקרות היום, אבל לדוגמה שאם אתה בוחר ספק שהוא לא מהמומלצים של הגן, אז אתה כביכול, יש איזשהו החזר כספי או איזשהו משחק עם הכסף, משהו כזה. בהגברה היה משהו, תוספת הגברה, אם אתה לא לוקח, משהו כאלה, היו כאלה דברים. אז לשים לב שאתם לא צריכים לשלם שקל, אוקיי? על זה שאתם בוחרים ספק אחר. זה זכותכם המלאה, זה שוק חופשי, אתם תעשו מה שאתם רוצים. בא לכם ספק X, ספק Y, ספק Z, זה שלכם, לא צריך לשלם על זה כנס. נכון. שום דבר. אוקיי? אז זה באמת נקודה חשובה, משמעית. שתרגישו איתה בנוח, ולא לוותר עליה גם. כאילו, פה זה פחות עניין של משא ומתן לדעתי, פה זה פשוט עניין של עיקרון, שאין לו שום הצדקה או שום דבר שעומד מאחוריו, זולת דברים שהם לא רלוונטיים. אוקיי? יפה. אוקיי, אז בוא נמשיך הלאה. אז דיברנו על ספקים חיצוניים, דיברנו על קבלני משנה. דרך אגב, ספקים חיצוניים, אם כבר היינו בספקים חיצוניים, חשוב מאוד, זה לא מול האולם, זה מול הספקים. לשים לב שלכל ספק חיצוני שאתם עובדים איתו, יש ביטוח צד ג', אוקיי? נכון. להוריד חבות ביטוחית ממכם, חס וחלילה, הדי-ג'יי, העמדה שלו נפלה על מישהו באמצע האולם, לא הייתה מורכבת הכי טוב, טה-טה-טה-טה-טה. כן. למרות שהמקומות המסודרים, כאילו האולמות מבקשים כבר מהדי-ג'יים, נכון, אמת. נשלח, אבל לא כולם. נכון, אבל היות וספקים חיצוניים, זה בדרך כלל ספקים שהזוג מתקשר איתם, אוקיי? ישירות ולא דרך האולם. אז אני אומר, תגדילו ראש, וכבר בהתקשרות הזאת מול הספק, שאתם חותמים איתו חוזה, אתם סוגרים די-ג'יי, אתם סוגרים חוזה, סוגרים צלם, סוגרים חוזה, לבקש גם אישור על ביטוח צד ג' לאירוע, ולא לסמוך על האולם שיבדוק. כי יכול להיות שהוא בודק, יכול להיות שהוא לא בודק. נכון. אתה לא יודע, אתה נמצא בערפל מבחינת הדבר הזה. נכון. אז לבדוק את זה מול הספקים בצורה ישירה. אוקיי, בואו נדבר טיפה, אני מרגיש שאני מדבר הרבה. לא, בסדר גמור, אנחנו רוצים לשמוע. בואו נדבר על מצב של דחייה של אירוע. אז כמו שדיברנו מקודם על עניין מספר המינימום של המוזמנים, אנחנו פה שוב, עניין של כוח עליון, אוקיי? חס וחלילה מקרה במשפחה, מצב ביטחוני, קורונה, אנחנו רוצים לוודא שבסעיפי הכוח העליון שלנו יש אפשרות לדחיית האירוע בלי שתצטרכו להוסיף כסף או איזשהו משהו נוסף, אוקיי? כן. עכשיו, אין על זה תשובה חד משמעית. נכון. אם זה צריך להיות שזה יינתן לחודש, לחצי שנה או ל3 חודשים, אבל כן, צריך לוודא שהדבר הזה נמצא, ולוודא שזה מרגיש לכם, שזה תואם את ההיגיון הבריא שלכם, למה משך הזמן שאפשר לדחות אירוע. אוקיי? למרות שיש עניין גם עם עניין של תאריך. לא, אז הרעיון הוא כמובן. כאילו מבחינת חורף קיץ. כמובן. המחיר לא משתנה. כמובן. עכשיו, זה משהו שהוא שוב, הוא קצת להיכנס לניואנסים של האולם, אני לא יודע אם אנחנו יכולים להיכנס. כן, במקרה הזה לא רק של האולם, כי גם די-ג'יי עולה יקר יותר, וגם צלם עולה יקר יותר, אם זה נגיד אירוע שהיה חורף ונדחה לקיץ. אז יכול להיות שצריך לקחת בחשבון, לדוגמה, שאם האירוע צריך להיות בפברואר, ורוצים לדחות אותו ליוני, ולא לאפריל, זאת אומרת, אם זה היה לאפריל, אז זה סנריו אחד. כן. אבל אם רוצים לדחות אותו לדוגמה ליוני או יולי, שזה ה-high season, זה ה-peak season, והאירוע במקור היה ב-low season, כן. אז יכול להיות שכן, פה גם מרמת ההיגיון יהיה היגיון להפרשים מסוימים. כן. בסדר? אבל ככלל, אנחנו צריכים לוודא שיש לנו אפשרות לדחייה של האירוע במקרים כאלה, בטווח זמן שעושה היגיון, אוקיי? ולא תוספת של עלויות, אוקיי? ושוב, אם זה נגרר למקומות של כמו שאמרת, עונות,
תאריכים פיקים, זאת אומרת, בוא, ימים. אם זוג מתחתן ביום ראשון בפברואר, אוקיי, ונאלץ לדחות את האירוע, והוא רוצה לקחת את 21 ליוני, יום חמישי בערב, בשיא הקיץ, אז אתה בעצם משווה בין שני פרמטרים שהם לא שווים. נכון. אז ההיגיון יגיד פה שכאילו, תשמע, זה לא עובד, צריך להוסיף את מה שצריך להוסיף, את הדלטה הזאת. נכון. אבל אם אנחנו נמצאים באותו ספקטרום של דחייה מפברואר למרץ, לאפריל, לא יודע, נניח אפילו תחילת מאי, באמצע שבוע, תחילת שבוע, אוקיי? אז זה פרמטרים שיכולים להיות עדיין equal. ופה אנחנו יכולים לשחק עם זה, וכן לדאוג שזה יופיע בהסכם. וממה שאני רואה, זה די נושא אחרון, אז זה נושא של ביטול אירוע, לא דחייה, ביטול אירוע. קרה, זוגות החליטו להתחתן, בסוף לא יסתדר. כל 1,001 סיבות, לא יודע, מחליטים לבטל את האירוע. חשוב לדעת שכמו כל דבר, אנחנו נמצאים תחת חוק הגנת הצרכן. זאת אומרת שאנחנו, ברגע שעשינו את העסקה, יש לנו 14 ימים לבטל. אוקיי? הביטול יכול להיות כרוך בהשארה של, אני לא זוכר את הסכומים או את האחוזים, אבל יכול להיות שהוא כרוך באיזשהו משהו, או מקדמה, או whatever. אוקיי? אבל מה שזה אומר, שהחלק הארי של הכסף חוזר אליכם. אוקיי? יש לכם פרק זמן של 14 ימים, לדאוג שהכסף חוזר אליכם. ככל שאתם מתאחרים בביטול ומתקרבים יותר למועד האירוע, make sense שתצטרכו לשלם יותר. אבל יש לדוגמה גנים ואירועים או מקומות שמרגע שבוע 14 יום הם יכולים לחייב ב-50% או ב-100%. זה משהו שאני הייתי כן מתעקש עליו, והייתי מנסה לעשות איזשהו מדרג פרוגרסיבי של העלויות. זאת אומרת, נניח האירוע שלנו ביוני, סגרנו אותו ב1 לינואר. אוקיי? אז עד 14 לינואר אנחנו תחת חוק הגנת הצרכן, וזה בהתאם ובכפוף למה שאומר החוק. אחר כך הייתי מנסה לעשות איזשהו מדרג, זאת אומרת שאנחנו עכשיו עד 120 יום לפני האירוע, אנחנו נשלם X אחוז. 90% לפני האירוע אנחנו נשלם Y אחוז, אוקיי? 30 יום לפני האירוע אנחנו נשלם Z אחוז, אוקיי? עד שזה יכול אולי גם להגיע ל100 אחוז, אם זה ממש צמוד, ואין סיבה מצדיקה. אבל הרעיון הוא לנסות ליצור איזשהו מדרג, שחס וחלילה הם צריכים לבטל את האירוע, אז הביטול הוא לא מה שנקרא מ-day one גוזל לכם את כל הכסף, אלא נשארים באיזושהי סיטואציה שעדיין עושה היגיון. יצא לי דווקא לראות בכמה קבוצות שמוכרים תאריכים. נגיד זוג שנאלץ לבטל או משהו, אז הם מציעים את התאריך שלהם למחירה. במחיר אחר, שזה גם נראה לי, אולי צריך גם להיות רשום בחוזה או משהו מול עולם, לא? זה סיטואציה כאילו... בדיוק, זה כמו בנדלן, שאתה יכול לעשות... כן. מחירת זכות, אבל אני לא בטוח שכל גן ירצה לקבל את זה, זאת אומרת, כי בעצם מה אתה עושה פה? זה כמו סאבלט. בדיוק, אתה מנחית לגן זוג, שהגן לא מכיר אותו, ויכול להיות לא יודע, זה מישהו אני סתם זורק דברים, אין לו יכולות כלכליות, או מרגיש שיש איתו איזושהי בעייתיות, או כל דבר. הרי בפגישת מחירה של הזוג עם הגן, גם הגן מתרשם מהזוג באיזשהו מקום, זה התרשמות הדדית. זאת אומרת, רואים שיש עם מי לעבוד, רואים שכאילו זה זוג שעובר בגן, מתאים, כלכלית, הכל יכול להסתדר, זאת אומרת, אז אני לא בטוח שהמחירת זכות הזאת פה היא משהו שאפשר להשקיע. אני לא יודע איך זה עובד בדיוק, אבל צריך באמת תראה, יכול להיות שחלק מהגנים מאפשרים את הסיטואציה הזאת של במידה של ביטול או דחייה או כוח עליון, ניתן את האפשרות למכור את הזכות. אני אישית לא נתקלתי. אני גם לא, אבל ראיתי את זה ברשתות. ולא פעם ולא פעמיים. אנחנו זוג שנאלצים לבטל את האירוע, אנחנו רוצים למכור את התאריך, והם מחפשים כאילו מישהו שיקנה את זה. אני יוצא מנקודת הנחה, שלפני שהם עשו את זה, הם פנו לגן, כן, כנראה קיבלו את האישור. סביר להניח. קשה לי לראות את זה קורה במסגרת חוזית. כן. אוקיי? כן אני יכול לראות את זה קורה במסגרת של תקשורת בין אישית. זאת אומרת, שנוצר איזשהו חיבור, הרבה פעמים נוצר חיבור טוב בין הזוג לבין איש המחירות. אוקיי? ואז בעצם אומרים לו, אם חס וחלילה נאלצים לבטל, אומרים לו, תשמע, אנחנו רוצים אולי לנסות למכור את הזכות שלנו למישהו אחר, שלא תצטרך להתעסק עם התאריך הזה, וזה וזה, והוא נותן את האוקיי, ואז בעצם הזוג יכול לנסות לעשות את הדבר הזה. כן. אוקיי, אז זה... אני מניח שזה באישור. זה יכול להיות פתרון, אבל שוב, זה צריך להיות כרוך באישור של הגן. חוזית, לא ממש, לא משהו שהייתי יכול להמליץ עליו ולהתעקש עליו לעניין הסכם ההתקשרות עם הגן. אז בכל מקרה, מה שאנחנו ממליצים,
זה לקחת אחריות, חד משמעית. לקרוא בעיון את ההסכמים. חד משמעית, אנחנו עוד פעם, אני חוזר לרישה של הדברים, איך שלא הופכים את העניין של החתונה, אפילו אם אנחנו משווים את זה לרכישה הכי חשובה שלנו בחיים, שזה דירה. כן. אוקיי? זה לא כזה רחוק משם. נכון. בסדר, זה לא כזה רחוק משם, זה זז בין לפעמים חצי, לפעמים זה גם דירה. זאת אומרת, שוב, אני פשוט, שבאתי במוזיקה פלוס, היינו עושים אירועים של השמנה והסלטה גם. בסדר? וזה היה אירועים שהם היו מיליון שקל ויותר. אתה מבין, עכשיו מיליון שקל ויותר, אתה קונה בית. נכון. כאילו, בסדר, אתה לא קונה בתל אביב, אבל אתה יכול למצוא ולקנות בית. אז עדיין, צריך להבין את הvalue של זה, גם אם זה 300,000 שקל. לא, תגיד לי אתה היום יותר מותקן, מה הסכומים? כן, זה נע בין 170, 180 וצפונה. וצפונה, זאת אומרת, למצוא ב-300-400,000 זה לא נדיר. לא. לא נדיר בכלל. ממש לא. יפה. במיוחד היום שמחירי המנות ממש טיפסו, וזה מגיע גם ל-340, 360, כאילו במקום שהוא די סטנדרט, לא... אנחנו מדברים פה על סדר גודל של 30%, 40% בסטנדרט, של אומדן סכום שהוא כאילו מסכום של בית. נכון. אוקיי? זה כאילו, אז זה מה שלפעמים משגע אותי, איך אתה הולך לעשות עסקה כזאת, ואתה לא בודק את הפרטים שלה, כי אם אומרים לך עכשיו שזה דירה, גם אם הייתה עולה 400,000 שקל או 500,000 שקל בדימונה שלפני 15 שנה, אוקיי? אין מצב שהיית קונה אותה בלי עורך דין. כן. זה אותו סכום. זה בדיוק אותו סכום. בכלל אני חושב שהיום הדברים לא כמו שהיו פעם. אתה יודע, פעם גם עד היום למעשה זוגות מגיעים עם אחד ההורים וזה, ואז כאילו המשא ומתן עם ההורים וזה, והיום אנחנו מכבדים את הזוגות לקחת אחריות ולהתחיל להתנהל לבד. לא צריך אבא ואמא תבואו, אנחנו כבר זהו, בונים משפחה, כן. צריכים לקבל אחריות. ואז, אתה יודע, לקחת את הדברים, לקרוא, להסתכל, ולא כמו שפעם היו בלחיצת יד. אז גם היום כל נותני השירות והכל הם הרבה יותר חכמים ומתוחכמים, וזה לא היה בתמימות של פעם כמו שאז היה. זה גם באמת לקחת, לחפור, לבדוק. כן, כן. צריך לשנות. לא להתבייש. להעיר הערות, לבדוק, לא עולה כסף. מקסימום, נכנסתם למשא ומתן עם הגן, הסכימו, לא הסכימו, בסדר, ניסיתם. אתם יכולים לראות מה הצלחתם לשנות, אתם יכולים לראות מה הגן השני שאתם מתלבטים בינו, כן הסכים, לא הסכים, ולעשות את ההחלטה מושכלת, ולמזער את הסיכונים שלכם, וזה בסוף win-win situation. יפה. ומה בנושא אחר? איזה נושא אתה רוצה לדבר? נושא המוזיקה. המוזיקה תמיד איתנו, זה מי שיודע, מי שחי את העולם הזה יודע שמוזיקה זה חיידק. אתה לא משנה מה תעשה, לא משנה לאיזה תחום תלך, זה תמיד שם. תמיד נמצא איתך, גם אם תרצה להעיף אותו ממך, הוא ידבק אליך, הוא לא יעזוב אותך. לא קורה. זה ברכה, כן, זה ברכה, ולפעמים זה קצת, אני לא רוצה להגיד כללה, כי זה לא כללה, אבל זה ברכה שלפעמים היא פשוט יכולה להיות קצת מציקה. בוא נקרא לזה ככה. אבל אנחנו שרים, תודה להשם על הכל. כן. לגבי צלמים, יצא לך לחשוב על איזה משהו שצריך אולי להתעכב עליו? לא, אני חושב שצלמים, שוב, זה ברמת ספק חיצוני, אז זה כל מה שאמרנו לגבי ספקים חיצוניים. אפשר אולי לשים לב לעניין של... צוותים אולי? אם יש חשיבות מבחינת הגודל האירוע למספר הצוותים, אז כן, זה גם משהו שאפשר להסתכל עליו, ואני חושב שהכי חשוב ברמה של צילום, אולי זה העניין של משך זמן עד לקבלת המוצר. זאת אומרת, יצא לי כמה וכמה פעמים בעניין צילום, לשמוע על זוגות שהצלם, מה שנקרא, נעלם. ואומר, שבוע הבא, עוד שבועיים, כבר עברה שנה וחצי מהחתונה. מכיר גם. אז זה סיטואציות שכן, אולי באמת חשוב לגבי צילום, לנעול בהסכם התקשרות עם הצלם, שהעבודה, המוצר המוגמר, האלבומים, כל מה שמוזמן, יתקבל במלואו על ידי הלקוח לשביעות רצונו, בוא נגיד תוך X זמן, הם מעריכים חצי שנה ממועד האירוע, או משהו שהוא סביר לשני הצדדים, אוקיי? כי אז לפחות יהיה איזשהו כלי משפטי, במקרה וזה לא עובד, וזה לא קורה, עם כל הניסיונות של ברוח טובה, לנסות ולגרום לזה לקרות, יש גם מה לעשות, ולא נשארים מה שנקרא עם היד באוויר. יפה. סיכמנו יפה, אני מאמין שיהיה לנו עוד דברים לדבר עליהם. אמן, בעזרת השם. בעזרת השם, תודה רבה לך על הכל. כיף גדול. רק דברים טובים. אמן, תודה רבה.